בחיים. יאללה, אז בוא נתחיל. יש פה נקודה מעניינת. בכלל בתוירה. אני חושב שזה נקודה שהרבה מציקה. בעצם יש לנו, איך שאנחנו מסתכלים מלמעלה מהתוירה. התיקון עד עוד חטא. מה התיקון? צריך לעלות המלכות. מה התיקון? מה הכוונה? יש עד עוד חטא. לא משנה. סתם, בפשיטות של תורה ד'. וידוי דברים ותלמוד חכם. נכון? יפה, הכל בסדר. עשית וידוי דברים לפני תלמוד חכם. הכל הושלם. הכל בסדר. מי עוד חטא, שרבנו מתחיל לספר לנו משל לאחות, יש 3 שלבים. יש ראיית פני הצדיק, יש צדוקי לצדיק, ואז וידוי דבורים. אבל פה הקנייץ' הנחמד מתחיל דווקא באות ט', שבאות ט' בהלבשה, כאילו ממש רבנו מספר על רבי בר בר חנא, פתאום הוא מספר על משהו חדש. מה זה טוב? איזה יפי. לא דחוף לי, תביא אתה עוד כיסא. שלום, אין עוד כיסא? ישב פה, הנה ישב. זה עכשיו מקבל משמעות חדשה. יש חבורוסה קדישוסה ויש חברוסה קדישוסה. דווקא החתנים עכשיו, זה היום של החתנים. אם כבר חתנים, צריך לדבר על פרנסה. יש פה הרבה פרנסה. אתם עדיין לא יודעים מה זה בכלל. טוב, על כל פנים באות ט' בהלבשה, רבנו פתאום מדבר על משהו חדש. רק הצהרה. אם יש צריך לצאת, שירגיש בנוח, הכל בסדר. מקסימום אני אשאר לבד, הכל יהיה טוב. בהלבשה, רבנו פתאום מספר את הסיפור, אבל הוא מספר אותו הפוך. כן? ודייס ולאח לטינים ברוסוב. ומה עשה האיש הזה? עשה 3 בחינות הנ"ל? ברור, מה הוא יכול לעשות? 5 בחינות, מאיפה הוא ימציא? 3 בחינות. היינו, עסקה שרוס להצדיק ונסין עשה צדוקה ווידוי דבורים. וזה פירוש ומייסה וידחו מאה ושדוי לגודו והזכיר השולש בחינס מאילו לסטו. מה קרה? פתאום מתהפך המערכת. פתאום מתחילים לספר את הסיפור מהפוך. מספרים את הסיפור מאילו לסטו, מווידוי דבורים, צדוקה, ואז ריאס פני הצדיק. על פניו, מה היינו אומרים? בסדר, לא יודע, פעם הוא החליט מאילו לסטו, יאללה, נו, מה אתה עושה בלגן? מה ההבדל? אבל האמת שזה משמעותי לכל המהלך, חוץ מזה שאנחנו יודעים שאצל רבנו אין, ככה יצא, לא? תשמע, בסיפור זה מה שיצא, מה אתה רוצה? זה מה שהסתדר, נדחף לו, שולש בחינה זה אבל הפוך, מה אתה רוצה? עכשיו יגיד שזה ישר. ודאי שיש פה איזשהו תהליך, ובנוסף, דווקא פה בהלבשה הייתי יותר מבין את זה. ולמה? כשאני בא לעשות וידוי דבורים, פתאום פה אנחנו חוזרים רגע לתהליך הפשוט, מה שהכרנו עד עוד חטא מה ידענו. כשאני מגיע לצדיק ועושה וידוי דבורים, הכל בסדר. מה קרה? איך פתאום נכנסו לנו עוד בחינות לעניין הזה של וידוי דבורים? אז כאילו באלו לסטו, אז קודם כל מתחילים עם וידוי דבורים, ואז הכל טוב. אחר כך, לא יודע, צריך להבין מה זה הבחינות האלה של אחר כך. ככה היה ניתן לומר. רגע לפני שאנחנו ניכנס לתהליך הזה, בעצם מה שרבנו מספר לנו זה שיש שתי בחינות בווידוי דבורים. והאמת שרבנו עושה את זה בהרבה תורות, ורבנו מספר סיפור כפול. והאמת שהתורה באופן כללי מספרת סיפור כפול. אולי אני אדבר על זה רגע בכמה דקה באופן כללי. למשל, אני אתן דוגמה. למשל, על תיקון הכללי. אז רבנו מביא זוהר, שהזוהר כותב שאין תיקון למי שעבר על אותו אבון הידוע. אין תיקון. ואז רבנו אומר, אף אחד לא יודע פשט בזוהר הזה, אני יודע פשט בזוהר הזה. ודאי שיש תיקון. אין דוב עומד בפני התשובה. ואומר, למה? ואז רגע, עמוד ונשאר? לא הבנתי. אם באמת יש תיקון, אז למה הזוהר היה צריך לכתוב שאין תיקון? ואם אין תיקון, ואם הזוהר צודק, אז מניין לרבנו העומד? כאילו בגלל לשנות מהדברים. יש פה איזשהו יסוד, יש לזה עוד כמה מקורות, עוד כמה זה, אני רק רוצה להביא את זה כדוגמה. התורה מחולקת לפשט ולפנימיות התורה. יש פשוט אורייתא ויש פנימיות התורה. אצל רבנו פוגשים את זה המון, זה חלק מהכלל ה-12, יש בכלל ה-12 של רבנו. כן. החלק מהכלל ה-12 זה שכשהגעת לנשיאת הפכים בתורה,
הגעת לאירוע. זאת אומרת, התורה של רבנו, כל אוירי זה דעתי כסתימון, ודאי, וכמובן, בפרט התורה של רבנו, זה תורה שמכילה הפכים. היא דווקא נושאת את ההפכים. זה לא, תשמע, יש הפכים שתדע לך שהם יכולים להסתדר, ויש כאלה שלא. אלא יש דווקא כשמגיעים לנשיאת הפכים, אז אתה יודע שהגעת ל... אם אתה רוצה... הכל בסדר, חופשי. יש, כשאתה מגיע למקום של נשיאת הפכים, שם הגעת לשיא. למה? כי דווקא שם אתה נוגע לאוסיד לובוי. איפה אני רואה את זה בתורה שלנו? כשרבנו רוצה להגיד לך שהגעת לתכלית של הדעת, אז רבנו ממש רגע לפני ההלבשה של עומר רבי בר בר חנא, וזה שאומר מוישה לדוירו היה תורי סולודס, כי השם הוא אלוהיקים, כי מוישה הוא בחינס עין ודוירו דבוקים ונורא סולודס, בחינס רב ודה רבים, בחינס, השם הוא אלוהיקים. פה ישר קופץ לנו. לפני רגע אמרת השם יכול ושמו יכול. איכשהו אני יכול לקבל שאפילו אלוקים זה השם, או השם והאלוקים הם אבו, בסדר. עד כאן איכשהו קיבלתי. אני לא מצליח להבין את זה, אבל אני יכול לעכל את הרעיון הזה. אבל להגיד שהשם הוא אלוהיקים, שהרחמים זה דינים, מה הולך כאן? בכלל. עכשיו, האמת היא שהשאלה הזאת היא שאלה מהותית. הארי שואל את זה כבר, כן? מה פירוש השם הוא אלוהיקים? מה המשמעות של המשפט הזה? אז הארי כבר במקומו הוא, אז שם הוא כותב שההתגלות, כשמתגלה שאלוהיקים, שדינים, זה רחמים, זה השם בעצמו, אז האלוהיקים הוא אפילו יותר גבוה מהשם. זאת אומרת, הרחמים הפשוטים של השם הם יותר נמוכים מדינים שהתגלה שהם אהבה של השם. מה הפשט בזה? זה בדיוק מה שדיברנו מקודם. הנשיאת הפכים מגלה גילוי פי 1000 יותר גדול. זאת אומרת, דווקא בגלל שאלוקים זה דינים, אז איך יכול להיות שהשם אוהב אותי והוא עושה דינים? לא הגיוני, לא הגיוני. איך יכול להיות שמישהו אוהב אותך ונותן לך סתירה? הוא אומר לך, וואו, איך אני אוהב אותך. מה זה הדבר הזה? דווקא בסתירה הזאת, שנהיה לך קצר במוח, שם מתגלה משהו שאתה לא מבין. והמשהו שאתה לא מבין את זה, אותו אנחנו מחפשים. שזה קוראים לו רוצן שברצוינס, רוצן אינסוף, רב או דרבין, לאוסיד לובוי, מה שאתה רוצה, תקרא לו במלא שמות של התואר שלנו. איפה עוד אנחנו רואים את זה בתואר שלנו? נציג את זה בעולם הזה? אז רבנו עוסק בזה בעוד רבנו אומר שמוישה, זה בחינת הסתלקוס מוישה, שהוא הסתלק לרב או דרבין, ובאמת... אני מתחיל את התורה שאדם יודע, נכון. אבל רבנו פה היה חשוב לו להדגיש שמשה רבנו השיג את זה בחיוב. רגע. רוצה בשם. בדיוק. איפה זה? וגם בחיוב. איפה זה? גם בחיוב. אוס חס. לא, אוס טס, אבל איפה זה? אני לא מוצא את זה פה. זה לא יודע, איש אפילו מה שיודע. כן. כל זה היה במויסוי. במויסוי משה רבנו הסתלק לגמרי לאינסוף. שאין שום ישות, כי אין לו גוף. נכון? הוא נפטר, נגמר הסיפור. אבל בוודאי גם בחי יבוא להספסטוס של גשמיוס ויום ידע בקצמה באינסוף, ועל זה בעצם רבנו חוזר כל התורה ואומר שהצדיק הוא בחינת אינסוף. איך יכול להיות? צדיק הוא אינסוף. מה זה, הוא התבלבל? צדיק הוא הקודש ברוך הוא. לא, זה ביטול, זה צדיק שכל כך בטל, שבחיוב הוא ברוצוי ושוב מתבטל לגמרי אצל אינסוף, שאין שום כלום מעצמו. שום כלום, ממש. ואפשר לקרוא לו כמובן בשם המושל, בחינס עין, בחינס אינסוף. איפה, אגב, את הנקודה הזאת, זה צריך להגיד בזהירות, שרבנו אומר פה על הפירוש של הפסוק, אשר יצא שיחו מארץ מצרים. לא משנה. כן, אני מסתכל כאילו רק לראות שזה... לא משנה. רבנו אומר פה, אשר יצא שיחו מארץ מצרים, היינו שעל ידי הצדיק נסבת אל מלכוס הממשלה סוף של העקו. מי אשר יצא שיחו מארץ מצרים? זה ממש בסוף, הקטע האחרון של התואר. לא יחי השם אלוהיכך או אשר יצא שיחו מארץ מצרים? הלו, מה קורה פה? זה נהיה יותר גרוע לא יודע. זאת אומרת, יש פה מוישה שהוא כלום. הוא רק גילוי השם. אין לו שום דבר מעצמו. כל מה שיש בו זה רק ביטול אינסוף. כזה דבר
שוב, פה צריך המון זהירות, אבל הוא ברוצוי ושוב מגלה רק אור של אלוהיקוס. כלום מעצמו, בטל בתכלית הביטוי. עכשיו, מוישה נפטר, מתי מוישה נפטר? בהסתלקוסא, כן, רבנו מביא את זה, שהסתלקוסא דמוישה, האמת היא, הוא לא מביא את זה על הזוהר הזה, הוא מביא מהזוהר, כן, שהסתלקוס מוישה בשבס בשעס הדמיך, שאז יסגלוס רבו דרבי. למה דווקא, זה לא שאלה, כן? שאלה רטורית. למה באמת בשעתו דמינכו? אז יש רבו דרבי מתגלה. כי מנחה זה זמן של דינים. שאז מתגלה לכאורה גבורת, פליקים, צרות, איסורים, כל הדברים הקשים. בשבת, שזה מעין אוי מה בו, אדרבה, דווקא בגלל שזה זמן של דינים, אז מתגלה בביטול גמור, האהבה של הקדוש ברוך הוא שהיא לא רחמים, היא פי 1000 יותר מרחמים. היא אין סוף לעומת הרחמים של השם. מה? רב, עוד רבים. למה? כי אני לא יכול להכיל את זה, ריבונו של עולם. אתה אוהב אותי או שאתה כועס עליי? מה קורה פה? בדיוק הנקודה הזאת, שאתה לא יכול להכיל, פה מתגלה רב עוד רב. הנה, הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב אותך, וכל מה שקורה בעולם, הכל מתוך האהבה הזאת. וזה השם הוא אלוהיקים. אז בעצם אנחנו מגיעים לנקודה הזאת של נשיאת הפכים, זה הסיפור של התורה. והמקום הזה של נשיאת הפכים קורה המון פעמים בפשוטו אירייסה ופנימיוס התורה. התורה בפשטה, ואני חוזר רגע לדוגמה שהבאתי מקודם, התורה בפשטה צריכה לומר שמי שעובר עוון חמור של העוון הידוע, אז אין לו תשובה. זה מה שמוכרח לפשוטו אירייסה לומר. כך צריך להעביר את חומרת הדבר דרך בצורת ההתבטאות הזאת. אין תיקון. ובאמת על פי פשוטו אירייסה אין תיקון. ומגיע לך רבינו, עכשיו זה פלא, רב שמעון, זה זוהר, הוא פנימיוס התורה, אבל מתגלה שיש פנימיות בתוך פנימיות, כמובן, כן, כידוע. שמגיע רבנו ואומר לך, תקשיב, גם מה שכתוב שם, זה פשוטו אירייסה. אני רוצה לגלות לך שיש פנימיות כזאת, ששם בוודאי יש תיקון. ולמה רב שמעון היה צריך להגיד? ברור, כי זה עניינו. אז לא הבנתי, יש פה סתירה. רבי נחמן ורבי שמעון, שהסתדרו, מה הולך פה? הם רבים. הוא אומר שאין, והוא אומר שיש תיקון. זה בדיוק המקום של נשיאת הפכים. המקום הזה שהוא גילוי של למעלה מהשכל האנושי. שכל שהוא אנוש, הוא חולה אנוש. אנחנו לא יכולים לתפוס באמת כן ולא, אוהב וכועס. לא יכולים לתפוס. בדיוק במקום הזה מתגלה רב עוד רבי. אין תיקון, ותדע לך שבאמת יש תיקון. למה אני מספר את כל זה? בתוך התורה שלנו יש נקודה מאוד חזקה של פשטי תורה ופנימיוס התורה. אולי אתם יודעים מה, אולי בשתי מילים, כל הסיפור של וידוי. למה צריך שיהיה וידוי לפני תלמיד חוכם? אז רבנו מסביר באות ו', מאוד מאוד פשוט, הוא אומר שהתלמיד חוכם, מה? בדיוק, שהתלמיד חוכם הוא שוירש התורה. פה אני אוסיף שנייה רגע משהו שרב אברום אומר, ואז יהיה מובן איך הגעת, מאיפה הוצאתי את כל מה שאני אומר. אבל רגע אני אגיד בפשט של הדברים. תלמיד חוכם הוא שורש התורה, והוא נכלל בעין, כמה תופשט. כן. והוא נכלל בעין, זה הוא אומר באותת. כשאני מביא אליו את התורה שעברתי עליה, אז שמה הוא חוזר ומהפך את הצירופים למשהו חדש לגמרי. כן? שואל רב אברום, באות ו' רבנו אומר שהתורה נקראת אש. כן? אלוהי קוד דבורי כאש, נכון? אז הוא אומר כי שוירש המלכוס הוא אש. והתורה זה אש. והתלמיד חוכם הוא תורה. עד כאן חשבון יפה של רבנו, נכון? אז מה זה תורה? תורה ותלמיד חוכם זה אותו בחינה. זה שוירש המלכוס. באותי, באות תת, באותיות וכל מיני מקומות בתורה יוצא שהתורה, הדיבורים של התורה הם מלכוס. איפה רואים את זה? רואים את זה באותי, שכשאתה לוקח לאו של דיבור של לא יהיה לך, כן? שהוא בחינס מלכוס. כשאתה עובר אליו, אתה מכניס אותו לתוך התומה, נכון? ואתה נותן כוח למלכוס בסתרי האחר. אז אומר רב אברום, שנייה, רגע, לא עובד. מההתחלה. פוס. מההתחלה. התורה זה מלכוס או שוירש המלכוס? מה הולך פה? אומר רב אברום, כן? השאלה טובה. שמעון, אוחז? השושת.
השורש התורה זה תמיד חום שזה יש. התורה עצמה זה... לא, מתחיל רבנו מרחיב בעוד דבר. התורה זה יש. שורש התורה זה מלכוס, שזה תמיד החומים. ומלכוס זה יש. למה? בוא תקרא איתי רגע עוד דבר. וזה בחינת החזור המלכוס השורש. כי שוירש המלכוס הוא אש. כמו שאמר אותו נבד, יפה. והתוירה נקרס אש. שמשום המלכוס. אז מה שורש המלכוס? התוירה היא שורש המלכות, ואותו תוירה לא יהיה לכו, זה תוירה. זה מלכוס. אז זה מלכוס או שורש המלכוס? שאלה טובה. הדיבורים של התוירה זה מלכוס. אז רב אברהם אומר משהו ממש מעין מה שאתה אומר. הוא אומר הוא רוצה להגיד גם בתוך התוירה בעצמה. הוא אומר שיש בתוך תוירה, יש חיצוניות ופנימיות. זה מעין מה שאתה אומר שיש דיבורים של תוירה ויש תוירה. מה זה תוירה ודיבורים של תוירה? זה תוירה אחד. רואים שהתוירה זה אש והתוירה זה שורש המלכוס. כן. אז זאת אומרת ששורש המלכוס זה תוירה. כן. נו, איפה רואים שלו? באות A ובאות ט' רבנו אומר שהלאו שלא יהיה לכו. זה תוירה, נכון? זה מלכוס. וכשאתה עובר על הלאו הזה, אתה מוריד את המלכות בין הקליפס. יותר מזה, רואים באותיות, שכל המושג של אותיות, וזה זה מלכות. כל התורה היא... שורש המלכוס זה התוירה, ומצד רואים שהמלכוס בעצמה התוירה. אז אומר רב אברהם, יש פנימיוס התוירה. עכשיו, פה, אני חוזר רגע למה שהתחלנו, יש פה בעצם איזה תרתי דסתרי בין פנימיוס התוירה לפשוט תוירה עשה. לכאורה, אתם מכירים את זה? שברת, שילמת? שברת, נשמה. עברת לא יהיה לכו, זהו, שברת. מה עכשיו? ובעצם את השאלה שאני שואל עכשיו, זו שאלה בכלל תשובה. כמובן, זה ג'וקר, זה ישר פותר את כל הזה. אבל בתוך התשובה של כל בחינה כלולה מכל הבחינות, יש איזשהו הסבר, כאילו. אז זה מסביר, פה לפחות ההסבר הוא כזה. אז רגע, איפה אחזנו? אז יש פה בעצם... שאלתי שאלה, הרסת, איך פתאום זה קורה, מה השינוי, איך וידוי דבורים הופך את זה? יש פה בעצם תרתי דסתרי. עברתי על יהיה לכו, נהיה מזה צירוף אחר. איך אני יכול להעביר אותו? זו שאלה גם בכלל על תשובה. כל הרעיון של תשובה זה בדיוק המקום של למעלה מהשכל. בדיוק המקום של פנימיוס התוירה, שיש פנימיות, שיש משהו שהוא סותר, כביכול את החיצוניות של התורה. התורה אומרת לך, תקשיב, אם עברת, לא, אין תיקון, יש קורס. קפוץ. אין, איך תברח מזה? מגיע פנימיוס התורה ומספרת לך, תקשיב, כן, נכון, יש פשוט תוירה שאומרים שאי אפשר, אבל תדע לך שאם תתבטא לאין סוף, אז הצירופים יהיו צירופים אחרים. באין סוף זה, הכל נהיה, זה ממיר. אין אותיות בכלל. רואים שפנימיוס התוירה מקביל לעברות, ככה אומרים פה. מה אתה מתכוון? כל מה שווה באש, הכוונה? אתה שואל שאלה מאוד קשה, שתעבירו בו אש, זו שאלה קשה. לא, רואים שגם העבירות זה גם פנימיוס, כאילו. קשה לומר שהעבירות זה פנימיוס, אבל אני אגיד, אולי לפי מה שאמרנו, בדיוק, לפי מה שאמרנו זה קצת יותר, זה יקבל, איך אומרים, אפשר יהיה לקרב את זה למוח. כי כל מאורוי סובם לתיבוסוי, זה מתגלה במעין אוי לא מבו, נכון? איזה כל מאורוי סוב רבנו רוצה לכלול פה בתוך הכל? כולל גם עבירות. זה מאורוי סוב, זה אני עשיתי. ומי אתה שאתה עושה? גם אתה. זה גם משהו בסדר. נכון, ודאי, ודאי. זאת אומרת שהכל, זה דיבורים של, אתה יודע, של ידיעה. אבל כמובן שלכן אנחנו לא נשרוד, יש בחירה גמורה. ופליק אתה תקבל על זה. וזה בדיוק גם מה שרבנו חוזר באותיי, ואומר, העוונות ינקמו בו, אין בדיחות. בפשטי תורה יש מציאות מאוד פשוטה. ואף על פי כן שתבוא לאינסוף. מה פשט שזה אותו, מה פשט? איך אפשר להסביר? זה לא באמת, זה לא מובן יהיה בשכל אנושי. כרגע אנחנו יכולים רק להאמין בזה. בסוף. להאמין שמה? להאמין שיש פה דין אמס. דיון או אמס. זה הקדוש ברוך הוא. זה הקדוש ברוך הוא, זה לא מישהו אחר. כן, זה הקדוש ברוך הוא, וזה מדויק. עשיתי רק מצוות היום הזה, איך זה יכול להיות? די, אל תנסה. רבנו בעצם בכל התורה הזאת רוצה לקחת אותנו טיפה, להעלות אותנו מהשכל האנושי, קצת לבטל אותנו באינסוף. קצת לתת לנו איזה מעין, לא מה בו. לא לעשות שום מקום בחירי. שאני עשיתי, אני עשיתי. לבוא ולהחזיר את זה לקדוש ברוך הוא. לבוא ולהחזיר את זה לקדוש ברוך הוא.
עכשיו, פה אני חוזר רגע למה שהתחלנו, שכל המקום של נשיאת הפכים, שמה קורה כל הסיפור. בתורה שלנו זה הסיפור של התורה. דווקא למקום הזה, שאיך יכול להיות שעבירות נכללות בעין, איך יכול להיות שרע זה טוב, רע זה עבירה, כן, אגב, אם אתה מחפש קישור, שרבנו זה צירוף רע, זה כל מרויסוס, תמויסס ראש אורו, כן? זה בעצם פה רבנו מספר שכל מה שקורה רע, זה כי תמויסס ראש אורו, כי יש עבירות, תמיד? ואף על פי כן כל מרויסוס לטויבוסו. כמובן, טוב, יש לזה עוד איזה, אוקיי, גלשנו. איך יצאנו למקום הזה? אז בעצם בכל תורה רבנו מספר סיפור כפול. יש את הצורה של פשוט הרייסה. ועכשיו אני מגיע למושג, כאילו עכשיו אני עוזב את כל מה שדיברנו, ואני חוזר רגע למה שהתחלנו, עם איך עושים וידוי דבורים. אז יש את הצורה הפשוטה. הצורה הפשוטה היא, קודם כל, אתה רוצה לעשות וידוי דבורים? קודם כל תבוא לפני הצדיק, תתקשר אליו. דבר שני, תיתן לו צדוקה. דבר שלישי, תעשה וידוי דבורים. זה הסדר הנכון. המשמעות הפנימית של הסדר הנכון, כמו שרבנו מספר לנו בעוד חטא, זה אם אתה רוצה להתבטל באין סוף, מה נראה לך? לא. תראה איך אתה נראה. מה אתה חושב שאתה מתבטל באין סוף? קודם כל תבטל את הדוי ממצוי מח, אחרי זה תבטל חי מדבר, ואחרי זה תבוא להתבטל באין סוף. איך אתה יכול להגיע עם כל הג'יפה שלך ולהתבטל באין סוף? מה אתה חושב לעצמך? האמירה הזאת היא אמירה, כן? אמירה של בחירה, של ליטאי, כן? זו אמירה מאוד ליטאית. הולכים לפי הסדר. כי זה מבטל. מה? מה? זה גם מקום ידי, זה מבטל את נכון, ודאי. טוב, אתה רץ קדימה. שנייה אחת, אני אגע ברגע במה שאתה אומר. אתה אומר חזק. אבל רגע, מה האמירה הזאת של עוד חטא אומרת? יש סדר. הוא רוצה להתבטל באין סוף. תתחיל לעבוד על עצמך. יש לך מלא מידות רעות. יצא לי איזה שיחה עם איזה בחור, וזה היה נורא מעניין, כאילו, זה היה בדיוק הנושא שיחה. כאילו, ברסלבר, הוא ברסלבר, אבל כאילו, ברסלבר, צדיק. תתחיל לעבוד על המידות. עכשיו, הרבה פעמים, זה אני קצת אסתייג, הרבה פעמים בכל תורה של רבנו, בתורות של רבנו מספר את הסיפור הפשוט. איך עובדים את השם? מה פירוש? מבטלים את המידות, ואז מתבטלים באינסוף. איפה ראית שינוי? ואז באותו שיחה עם אותו בחור, ואז הוא אמר לי, טוב, אבל באמת אין סיכוי. כאילו זה היה נורא מצחיק, איך בהפרש של כמה דקות, אז הוא אומר לי, כי הוא לא קלט את הסתירה שבין הדברים. אבל האמת, שאין סיכוי. כי הרי אם הוא נתפס על השנורל, לא יודע, זה היה הדוגמה, שאם אמרתי לו שנורל מישהו, כל המצוות שלי אליו, כן, כן, אז זה הגמור אומר, שכולי אלמה לפחות באבק לא שנורל, שם משמור. כל המצוות שלי אליו, כל העבירות שלו אליי, מה עבדתי כל הזמן. זאת אומרת, יש פה צורת הסתכלות, יש צורת הסתכלות טכנית. עבדתי, שברתי, השגתי, התקדמתי, הגעתי. זה הצורה של העולם. ואז יש שבר מאוד גדול בצורת הסתכלות, בצורת עבודת השם, בצורה הטכנית של פשוט או אירייסה, יש שבר מאוד גדול. כי אנחנו, לא נעים לומר, אבל אנחנו לא בכיוון בכלל. כן? לפי פשוט או אירייסה, השם ישמור עליהם. ואז מגיע רבנו באותו תורה, ומספר לך סיפור הפוך לגמרי, ומגלה לך סוד של פנימיוס התורה. ופה זה הסיפור של רבנו באותת, בהלבשה עם רבי ברבר חנא, הוא מספר לך סיפור הפוך. הוא אומר לך, תקשיב, האמת, עבדתי עליך. אי אפשר לעשות לפי הדרך הפשוטה. כן? אי אפשר להתקדם ולשבור את המידות ואז להתבטל באינסוף, אבל אתה הפוך, בגלל שאתה מלא בתוך טומאה ומידות רעות, בגלל זה אתה חייב ביטול האינסוף, אתה לא יכול להתחיל בלי זה. ולכן מתחילים את התהליך מכיוון הפוך. מתחילים דווקא בווידוי דברים לפני תלמיד חוכם, זהו, עלתה המלכוס, נגמר הסיפור. ואז חוזרים אחורה. רוצי ושב, יפה, וזה ממש כל התהליך של התורה הזאת, של רוצי ושב. כל הסיפור, עכשיו, על פניו, אתה זרקת משפט כזה, רוצי ושב. על פניו, מה זה רוצי ושב? אני ברוצוי, זה הסיפור. שוב, כדי לא להישרף, אני חייב להתקיים, צריך לאכול משהו, כן? אז אני יורד בשויב. לא, בדיוק ההפך. רוצוי ושויב זה רוצוי, ואז אני יכול לשוב. אז אני חוזר לעולם הזה ומתחיל לעבוד את השם.
בלי זה לא יכלתי להתחיל לעבוד את רואה השם. שהביס אותי למגישה אפור, שזה היה כיף. יפה, והוביס אותי חזק מאוד. היה לנו שיחה, איפה זה היה? בדרך לחתונה. נסענו, ואז היה כאילו שיחה נורא נורא חזקה. מה התפיסה של העולם ואיך רבנו רוצה להכניס לנו. התפיסה של העולם, רוצה ושואל. לא, זה היה אתמול. לא לחתונה, נסעתי לחברון. ברוך השם. אז בתפיסה של העולם, מישהו סיפר שהוא קרא מאמר שלהם, מאמר חסידס, כן? מה זה רוצה ושואל? רוצוי, זה הדרך חיים הפשוט. כך נראה עובד השם, רוצוי. שהוא לא צריך כלום, שלא מעניין אותו כלום, שהוא לא מתמודד עם כלום, שהוא בטל לגמרי, שהוא נעלם. ואז שואב, מה לעשות? יש פשלות בחיים. אז יש שואב, מתמודדים. ורבנו בא להפוך את המשוואה, אבל מהפך להפך הגמור, לא באמצע. רוצוי זה כדי לקבל כוח לשואב שרק אז אתה נקרא אויב השם. ופה אתה מביא מה שרבנו אומר פה, והוביסו תהילו, מגוש עופר מקרוצי חומר, תהילו פה בתוך התוירה, זה בשם ההלל דובר, באלוהיקים ההלל דובר, שזה השיא של התוירה שלנו. איפה זה נמצא? כשמאוי סוף, כשעובר עליי דברים, שאני לא בהיי, הכל בסדר. לא, אז אני מהלל את השם, זה הסיפור. ויותר מזה, בהמשך, בהלבשה, רבנו מספר, תפילוסן של ישראל, בבחינת תהילוסי איך תמלוך. התפילה, זה הסיפור. וכשאני מגיע לתפילה, מתוך זה שיש שרץ, אחלטינה באוסי, מתוך זה שיש מאורעות קשים, זה עבודת השם. אז מה רוצה זה בשביל שיהיה לך כוח. רוצה זה בשביל שתתחיל בכלל, להתחיל את הסיפור. מי שנשוב לא יכול לעשות באלוהיקים על הדבר, הוא לא יכול לעלות. נכון? והתכלית, לא התכלית, אבל שיא, שלמות, הביטול לאינסוף, זה באלוהיקים. השם הוא אלוהיקים, שגם בתוקף הדינים, גם שם אתה מגלה את השם, אז מתגלה המתקה שאין כמותה בעולם. חזק. עכשיו כאילו יריתי את הפצצה כבר, זהו, אמרתי, אתם יכולים ללכת. בעצם רבנו מספר שיש שתי תהליכים. יש את התהליך כפשוטו, להתחיל את הסדר מההתחלה, לבטל את המידות, לעבוד על עצמך, ואז תעשה ביטול לאינסוף, זה צדיק, זה אויב השם. אז רבנו אומר, אבל תקשיב, לא התחלנו. אתה רוצה להתחיל לעבוד את השם? קודם כל תתבטל לאינסוף. קודם כל תרוץ לצדיק, איך רבנו אומר, אני אוהב את החסידים שנכנסים להיכל המלך עם השרבולים, לא זוכר איך רבנו אמר את זה, עם השרבולים מלוכלכים בשומן. אתה נכנס לתפילה עם כל התאוות שלך, עם כל הבלבולים שלך, עם כל תבוא עם זה. אל תבוא, תתלבש יפה, ותבוא עם זה, ותתפלל ככה, ותבקש על זה. אל תעלים את זה, זה הסיפור. כל הסיפור חיים שלנו זה לחיות מתוך החיים האלה, להיות עם הקדוש ברוך הוא. אל תברח לא יודע, להי, לאיזה אונלולו, לאיזה, לא יודע, איזה, אגב, במזרח זה ככה. כל הרעיון של הגורואים, של ההודים, של כל הקיצור, כל הדתות במזרח הרחוק, של לעבוד את השם זה להתנתק ולפרוש מהעולם לגמרי. יש מוקוס תפולה. מוקוס תפולה, קומה. כן, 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 כן. אז דווקא לפרוש ורק ככה אתה איש קדוש. עכשיו יש לנו את זה בתוך היהדות. יש את האלה שאוחזים שדווקא לפרוש. ויש את האלה שאוחזים שדווקא לא לפרוש. ואצל רבנו בדיוק זה המשחק. זה בדיוק המשחק הזה, כן, רוצוי ושואב. ופה לעבוד עם הרוצוי, ולחזור, וחוזר חליל. בעצם יש לנו איזשהו תהליך שאנחנו רוצים, כדי שנוכל להתחיל את הסדר הנכון של עסקה שרוס לצדיק, צדוקה לצדיק, וידוי דבורים, אנחנו צריכים להתחיל הפוך. וידוי דבורים, צדוקה, עסקה שרוס לצדיק, ואז אפשר להתחיל את הגלגל. ופה כמובן שקופצת השאלה, אז מהיכן ההתחלה? אז הרי כדי לעשות וידוי דבורים, אני צריך להיעש פני הצדיק וצדוקה לצדיק. אבל כדי שיהיה לי עסקה שרוס לצדיק בצורה, כמובן ברמה כזאת, שאני מבטל את המידות של דוי ממצוי מח, אני צריך וידוי דברים לפני תלמיד חוכם. אז מאיפה מתחילים? קושייה. כן? רב נוסן שואל את השאלה הזאת כמה וכמה פעמים, ורב נוסן... מהיכן ההתחלה? יש הרבה דברים שהם תלויים זה בזה. פה זה לא כתוב במפורש, אבל מתוך הדברים... כן. אז מהיכן ההתחלה? זאת אומרת, באמת, זו שאלה עמוקה מאוד, והתשובה זה שהיו צדיקים בעולם וכבר התחילו לפעול, ואתה פשוט צריך לקפוץ לתוך הגלגל שלג ולהתחיל להתגלגל איתו.
איך אומרים? תירה לכל הכיוונים. מה שאתה יכול לעשות תעשה. ומפה תתחיל להתגלגל, כי הכל מוביל את הכל. טוב, עכשיו אני רוצה רגע להראות את זה בתוך הדברים, כי עד עכשיו דיברנו בעל פה. אז האמת היא שאם אנחנו נסתכל רגע על הבחינה הראשונה שרבנו מדבר, כן, נזכרנו, רגע אני חייב לעשות סוגריים. בפשט הפשוט, רגע, כדי שלא נעוף רחוק, קודם כל הפשט הפשוט, באמת כדי לעשות ולדבור לפני תלמיד חוכם. צריך שזה יהיה לפני תלמיד חוכם, נכון? צריך לבוא, לראות אותו. ברמה הפשוטה. צריך לבוא, ואז להתוודות. אז יש איזשהו סדר, זה לא כאילו רבנו נפל משום מקום. פתאום אומר ראי פני הצדיק וצדוק כאילו משום מקום. הוא אומר... המארגן השיעור, מזמן לקרוא ולעשות, נפל עליי ביום בהיר, ובורח ואומר לו, ואני אמור לעשות כל סליחה. בוא תשב לידך. המארגן והיוזם לא עושה כלום, טוב. אחר כך הם ישלימו לך. ישלימו, נשלימו לך. ישלמו לך, ישלמו לך. טוב, אז רבנו אומר שבבחינה הראשונה, בראי, לא, רק רציתי להגיד בסוגריים, כאילו, עצם הרעיון של הסדר הזה הוא גם סדר פשוט. צדוקה קצת מחוץ לאירוע, אבל זה נשאיר דבר בפני עצמו. אולי נעסוק בזה בהמשך. צדוקה זה קיצור. צדוקה זה המשכה. טוב, על כל פנים, הבחינה הראשונה, אז רבנו אומר, כשרואה יעש הצדיק. בהמשך רבנו קורא לזה עסקה של הצדיק. כן, ממשיך שפה. הוא אומר בצדיק. כן, כן. כמו שכוסו בעיניך רואה יעש מהירחו, וזה זה בחינה מבטל סמידס, כן, ורבנו מסביר למה. כי צדיק הדויר נקרוא אם, על שם שהוא מיניק לישראל באור תוירוסי. והתוירו נקרא סחולו, כמו שכוסו דבש וחולו, תחת לשוינך. וזהו נורא מחוץ שהתינוק ובת זוז ועד שרואה סימן נסער בזוז גודל לקרסימי, היינו לשורשי. כי הוא נורא מחוץ שהתינוק כשרואה סימן ממש לכל תעבוד זה ואחר זה, מוישה חס עצמוי לאימוי. נמצא שנסבט לי נעמיד ישראל של תנאי יסוידס. יפה. אז באמת מה נותן לי את הכוח שראייה פני הצדיק תהיה באמת ראייה פני הצדיק? אם אני רואה אישה מסוימת שהיא לא אמא שלי, אז אני לא ארוץ אליה, כן? אני אולי אברח. תינוק לא יודע שהשורש, הוא מרגיש. אבל אני לקחתי את זה רגע, כמשל, יתום, לא יתום. לפחות מישהו שהוא חשב שהוא יתום, כן? מהלידה ישר העיפו אותו לבית יתומים. לא יודע מה. האמא הייתה משוגעת. ואחרי 5 שנים, היא פתאום הגיעה, מסתכלת עליו, הוא מסתכל עליה. כאילו, מי את בכלל? אני מתכוון להדגיש פה משהו. הסיבה שתינוק נמשך לאמא שלו, זה כשהוא יודע שזה, יודע על כל פנים, מרגיש, שהוא באמת קשור לאמא שלו. אם הוא לא מרגיש שהוא אמא שלו, שאמא שלו... לא מרגיש, תמיד משנתיים. לא תמיד יודע, הרמנו אומר ש... הרבה יותר מיודע. על פניו זה הרבה יותר מיודע. כי הוא מרגיש את השורש. כן. אף פעם אז גם הוא לא יודע. אני אומר את זה כדרך דוגמה, כן? לא יודע ברמה הזאת. זאת אומרת, רגע, אולי אני אבוא מכיוון נפור, מכיוון שונה. כשאמא היא לא מניקה אור של תוירה, בעצם הסיבה שהצדיק נקרא אם, כי הוא מניק אור של תוירה. מי שלא מקבל ממנו אור של תוירה, אז במה הוא אמא שלו? במה? ופה זה ישר אומר לי, רגע, דרשני. רבי, אמרת לי, ראי פני הצדיק. אני יכול לבוא להסתכל. ולא עשיתי כלום. אמא זה אמא בגלל שבניקה בחלב, אמא זה אמא בגלל שבאמת ילדה אותו. כן, רק שפה זה בדיוק הנקודה, שהמהות, זה יותר מזה. הרעיון של השם המושאל הזה, שהצדיק נקרא אם, זה בגלל שהוא מניק. זאת אומרת, בגלל שהוא שורש שלך. אור התוירה, אז רבינו אומר פה בעוד ו', ראינו את זה מקודם, שזה שורש המלכוס. טוב, פה אנחנו רצים. אנחנו בעצמנו מלכוס. אנחנו בעצמנו חתיכת מלכוס. רואים את זה בכמה מקומות בתוירה. דיברנו על זה? רוב הנבואות רואים שזה... נכון. תלמידי חכמים, כמה אתם שומעים שם מושג ש... תלמידי חכמים הם שורש התוירה. אבל רואים
רואים שגם שורש, אמרנו זה, רואים ששביב, אפשר לחלק את זה. יש את זה אצל יהודו גם כן. שמת לב אצל יהודו? יהודו הוא בחינס מלכוס. ועוד יותר מזה, הרבה יותר חזק מזה, באות ט' רבנו אומר, כשאתה מתוודא לפני תלמיד חוכם, אתו נכלל בן סייף. מה זה אתו נכלל בן סייף? אני הבאתי את הדיבורים, הבאתי לו, לא יהיה לך, לטפל בו. מה אני קשור? כי אני, זה בדיוק חלק מהסיפור, אני בעצמי אותיות ותמונות וישות, זה אני. הבעיה שעשיתי לא יהיה לך, כי אני ישות, כי אני מלכוס פגומה. אז כשאני מגיע לצדיק ומספר וידוי דברים, אני מתבטא לאינסוף. אז אני מלכוס, ויש לי אמא, יש לי שורש המלכוס. מי זה שורש המלכוס? הצדיק. זאת אומרת שכל המשמעות של ראיית פני הצדיק, כל מה שאמרתי זה רק כדוגמה, כל המשמעות של ראיית פני הצדיק זה שאני מתקשר לשורש שלי, שזה הצדיק. כן, שרבנו קורא לזה בסוף, בהמשך התורה, הסקשוס לצדיק. זאת אומרת עכשיו עוד יותר פשוט, אני חוזר עוד ורס אחד. איך באמת זוכים לבטל את שתי עמידות רעות? אני אומר לרבא, אתה יודע מה, רבא? אז הוא מתלהב, אז הוא לא מעניין אותו כבר. זאת אומרת שבעצם אני אמרת לי שצריך לעבוד על המידות, ואז להגיע לצדיק לעשות וידוי דבורים. בוא נעבוד על המידות. איך עושים את זה? ספר לנו. איך עושים את זה? על ידי הצדיק. אז מה עשית? אז אני עובד על המידות או שהצדיק עובד לי על המידות? עובד עליי. זאת אומרת שכבר פה אנחנו מגלים שכל הצורה הזאת של ראיית פני הצדיק, צדוק אל הצדיק, ואז וידוי דבורים לפני תלמיד חוכם, תשמע, אי אפשר להתבטל לאינסוף מיד. קודם כל תבטל את הישות שלך, קודם כל תבטל את הדברים הרעים שלך, כן? זה בעצמו בכוח הצדיק. וזה ישר מחזיר אותנו למה שדיברנו כל הזמן הזה. שבאמת כדי לזכות לעשות את התהליך הפשוט, שקודם כל ראיית פני הצדיק, ואז צדוק אל הצדיק, ואז וידוי דבורים, זה הכל כשקודם כל אני אעשה וידוי דבורים, ואז יש לי כוח בכוח הצדיק לחזור ולהתחיל את כל התהליך. כן? איפה אני עוד רואה את זה? ואוכלו מיני שיטים לחויזה, אני אקפיץ אתכם מפה לשם, כן? ואוכלו מיני שיטים לחויזה. רבנו מדבר פה, כן, בהלבשה, אחרי וחורב מיני שיטים לחויזה, על ידי הוידוי דבורים, שהוא הרס את כל המלכוס דסתרי אחרי, וממילא עלתה המלכוס דקדושה, ואוכלו מיני שיטים לחויזה, כן, מאילו לטאטו, אז מה זה? זה הבחינה השנייה, זה הצדוק אל הצד. ואוכלו מיני שיטים לחויזה, רמז על שני מידו ישרויס של חי מדבר, כן, שזה לא שנורה ודבורים בתהילים וגייבה, שעל יודוי בו אני הוסקנה. ועל ידי צדוקו מתקן אויסום. וימשיך שפע. וזה אוכלו מינו. ושיטים לחויזה רמז על בחינת 60 גיבורים שם בו פרנסו. כמו שאומרו גבורו יסקשומים. איפה יש בתורה שלנו פרנסה? רבה, מאיפה הבאת את היציאה הזאת? מה עכשיו פה פרנסה? מה עכשיו אוכלו מיני? איפה כתוב פה על אוכל בתוך התורה שלנו? ובפרט שזה הולך כבר בהלבשה. רבנו הרי כן, אחרי כשהוא מתחיל אומר רבא בר בר חנא, נגמר הסיפור, הוא סיים את התורה, עכשיו את כל מה שאמרתי לך אני מכניס לך לפה, ופתאום הוא מוסיף דברים חדשים. מה הולך פה? מה זה? מה האיפה שקוצים בפחתים? מה הפירוש? מה זה קוצים? זה כללה, שלא יגדל אוכל, זה יגדל קוצים בפחתים. יפה, אתה שם במקום. שגדל כאילו גודל. אז רגע, מה רבנו אומר פה בבחינה הראשונה של קוצים ופחתים, נכון? מה רבנו אומר? לפני רגע אמרנו את זה, שהצדיק מה הוא עושה? הוא מייניק לישראל. הוא מאכיל אותם. זה ואוכלו מינו. זאת אומרת, באמת, איך אני זוכה ל"ואוכלו מינו"? שיהיה לי צדיק שמניק אותי, ואז אני מחובר אליו, ואז יש לי כוח באמת לבטל את המידות רעות, כי אני נמשך לצדיק. על ידי הצדוקה. זאת אומרת, פה רואים מאילו לטאטו, ממש כתוב. יפה. כי הבחינה השנייה, כשאני עושה מאילו לטאטו, וידוי דבורים, אז הצדוקה ממשיכה את בגלל הצדוקה, אז אני יכול לחזור למידות הראשונות של פחותים וקויצי ופחותים, וגם שם להתחיל לעשות תיקון.
כן? עכשיו, כשאנחנו רואים את התהליך הזה, זה מסדר פה המון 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 נקודות. סתם רק לשם, איך אומרים, ליופי של הדברים. כולם זה קפץ להם, כן? רבנו כל הזמן מדבר על 3 בחינות. ראייה פני הצדיק, איסקשוס לצדיק, צדוקה לצדיק ווידוי דבורים. ורבנו מדבר פה גם כן שהצדיק צריך להקטין את עצמו בשורש בחינס. אליסלל חוכם, גיבור ואושר. אז חוכם זה בעצימת עיניים, וידוי דבורים. למה? וידוי דבורים לפני תלמיד חוכם. עד כאן טוב. גיבור זה ריאס בן צדיק. למה? אושר זה צדוקה. וואי, פה הסתבכנו. רגע, הייתי צריך לדלג על גיבור. אושר, מה זה אושר? אושר זה פשטס אושר זה לכאורה צדוקה, נכון? ואז מה? גיבור זה... אבל מצד שני, אופס, רבנו בצדוקה קורא לזה 60 גיבורים. גבור איז קשומים. אז מה הולך? רגע, האושר או הגיבור? מי זה הבחינה השנייה? לפי מה שדיברנו עכשיו זה נפלא. הגיבור מביא עשירות. הגיבור מביא פרנסה, נכון? זה מה שרבנו אומר. אז צדוקה זה גיבור. על ידי הצדוקה נמשך שפע. של עושר. שהעושר זה הריאס פני הצדיק. מה זה ברכת כהנים? ואיפה באמת נמצא עשיר בריאס פני הצדיק? זה ברכת כהנים. אז נמשך הברכה, יש שפע. כן? טוב. אני ככה תוהה לאיפה להמשיך. טוב, אולי אני אגיד רק בכמה מילים את הצדוקה, אני הרבה עסוק בזה. איפה רואים בתור ברכה? זה... בהתחלה רואים. איפה? לבורך נעתר. לברך. לכאורה זה שם, אני לא יודע, אבל פה באמת אני מרים ידיים. ואגב, שאלתי את זה בכזה פטוס. איך פתאום נכנס פה מושג חדש של פרנוסה ואוכלו מיני. בקטע הבא זה גם כן, מאוד מאוד לא מובן. איפה מגיע דומים אחורים? ומלח? מה זה? וברכס קויאנים? אז ברכס קויאנים זה עוד, איכשהו זה עובר. מה זה 60? בורך. כן, נכון. טוב, אם שימי לא היה פה, הייתי ממשיך על פרנוסה. יש פה עבודה מאוד מאוד גדולה בתוך התורה הזאת, ואני אומר את זה, אפרופו ליקוטי הלוחס בדף היומי, בברכוס השחרי, רב נוסון מדבר על תורה ד' עניוני. רצון על אינסוף. כן, על רצון ועל אינסוף, והוא ממש מביא דברים, כאילו הוא חוזר על נקודות פה מתוך התורה, וואו, בצורה מדהימה. ועיקר העסק של ברכוס השחרי זה הסיפור של הפרנסה, שנופלים לתוך הכפירה. והוא מזכיר שם, וסרתם ועבדתם, כיוון שסרתם זה מיד ועבדתם אלוהים אחרים, כן, לא יהיה לכו. כן, שזה קורה בפרנסה. שבפרנסה אתה בטוח שאתה זה שמביא את הפרנסה. והוא יוצא שם בחרב וחנית, שכל העניין זה להמשיך פדיון העליון, מרב או דרבין, כדי להמתיק את הבג הזה, את החוסר אמונה הזה, את האבויד הסלילים הזה, ושתחזור לאמונה, שתחזור להשם, שהשם הוא באמת זה לא מפרנס. ובעצם פה, כל הסיפור של הפרנסה, היא מתחילה מהכיוון הזה. זה מתחיל בגאווה. כן, בדיוק. וזה כל העניין של גאווה. הגאווה שבתורה, זה מה שמביא את האחיזה של הפרנסה. אגב, זה ממש זה לעומת זה. עם צדוקה, שאז אני בעצם אומר, שאין לי משהו שהוא שלי, כן? אז אני ממשיך פרנוס בקדושה. אז נמשך כסף. נהיה ואוכלו מיני. ואז יש עשירות, כן? רבנו בבחינה השנייה, בעוד חטא, אז רבנו אומר שעל ידי צדוקה נסעשר. ממילא נמצא שהוא ניצול מהמידות רעות, נכון? ועל ידי צדוקה נסעשר. אגב, פה גם רואים, על ידי צדוקה נסעשר.
כן? זה משהו שהוא פועל יועץ מצדוקה. אז דווקא בגלל שאני מבטל את השמרנות שאני שומר לעצמי ושאני עבדתי ואני עשיתי, אז לכן זה שלי. דווקא כשאני נותן את זה, אז נמשך הפרנסה. ולהפך, זה מה ששימי אמר לפני רגע, כשאני נשאר עם הגאווה, עם הישוס שלי, שאני עשיתי, אז באמת מה שמביא זה שאין פרנוס. ואז מתחילים לקטוף אחרי פרנוס, השם ישמור. ואז אין, בעצם כביכול לא הצדיק מניק לי באורתו ירוסוי, אין לי שפע, אין לי חיות, ואז אני כאילו עושה לי חיות. כאילו אני יכול לעשות לי חיות. גם מחייו הרבליסטים בעצם לוקחים אנשים אחרים, ואוכלו מיני. יפה, יפה. במילה אחת, אם כבר נגענו בצדוקה, צדוקה רואים פה שזה מעביר. צריך לעשות מזה ממש, צריך לדבר על זה בפני עצמו. אבל הרעיון של צדוקה זה, רואים את זה פעמיים. צדוקה היא ממשיכה שפע, מה? כן, צדוקה היא ממשיכה, היא לא הדבר בפני עצמו, כן? ואוכלו מיני, זה סימן שהיה פה צדוקה. איפה עוד רואים את זה? גם כן בעוד חטא. רבנו אומר פה, על ידי גיא ולשנורה, אז מה קורה? נהיה הניוס. ועל ידי צדוקה ניסה אשר ממילא נמצא. מה זה נמצא? תסביר לי איך אתה... כאילו, אז מה התיקון? זה מסתבר שנהיה תיקון? כל הרעיון של צדוקה הוא רק כמעביר, הוא לא תיקון בפני עצמו. עכשיו אני רוצה רק רואים את זה בדוגמאות של המעביר. אישה מחירה במלחמת גוי ועובר והניסה כן, כן. שבמישהו שסימן שרחל שרוצה לעבור את נהר, אם לא כזה את הזנב, אז היא לא יכולה לעבור. חזק. מה זה? שם זה, איפה זה? זה על הפוסק? זה הפשט בפוסק? שלי וכן רבים. זה בגיטין. שלי וכן רבים? מה זה? גיטין. הגמור מעט שם. יפה, הגמור שם. יפה. שרוכל. אם יש לו הרבה כסף, הוא לא יכול לעבור את הנהר. אם אין עליו כסף, אז הוא ניצר, הוא יעבור את הנהר, וזה לא תסגיע אותו, כמו הרוחד שרוצה לעבור את ה... שמגזין את ה... וכן גוי זה עובר, והניסו לעמק. רואים שצדוק, כאילו, הוא עוזר לו, אם הוא נותן ממילא... אם הוא נותן, ממילא הוא יכול לעבור. מדהים, חזק מאוד. מה זה? אותו דבר, כמו שרמת לשם. כן, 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 חזק. אולי אני כן אנסה רק בשתי דקות לקרב למוח על כל פנים. מה הקשר בין ראיית פני הצדיק לצדוקה לוידוי? איך הצדוקה נכנס פה? ראיית פני הצדיק, אמרתי בסוגריים מקודם, זה גם מובן. אני מגיע לצדיק, שיבידוי לפני תלמיד חכם. איפה הצדוקה נכנס פה למערכת? אז יש פה נקודה מאוד מעניינת. רבנו מתחיל... מה זה? מבטל את הישוס. יפה, את הגאווה. זה טוב. זה יושב לי טוב, אני מבין מה הולך פה. אבל איפה זה קשור לוידוי דבורים? לתהליך של הוידוי דבורים. בסדר, אני לא... אתה אומר טוב. יש פה נקודה מעניינת. רבנו אומר פה שהצדוקה למי זה? על פניו, כל הזמן רבנו אומר צדוקה. אתה בפשיטות, אבל בבחינה השנייה, בעוד חטא, רבנו אומר הצדוקה שאינו יעשה לתלמיד חכם. יש למי לתת את הצדוקה הזאת, נכון? ואז רבנו בהמשך, רבנו אומר שעמוד השחר רמז לצדוקה, כמו שכוסוף כיסירה אורוים וכיסיסוי. רגע, אני רואה ארום ואני מכסה, אז אני זה מי שנותן את הצדקה, ואני מכסה את הארום. וכשאני נותן לתלמיד חכם, אני מכסה אורן, תלמיד חכם הוא אורן. ואתה אומר את זה בפשיטות, התלמיד חכם הוא אורן. ככה זה אצלכם, הדתיים, תלמיד החכמים הם ערומים, מה זה הדברים האלה? אז רגע, אני מאמין שיש לך פה איזושהי הבנה מאחורי מה שאתה אומר. זאת אומרת, מה זה הלבושים בתוירה? מה זה לבושים? איפה מוזכר לבושים בתוירה? באותת רבנו מזכיר את העניין. הוא לא אומר את זה גם. רבנו אומר שזה מלובש ברצונות. זאת אומרת, יש רוצן אין סוף שהוא מלובש ברצונות. רצונות זה מלכוס. מה יהיה נכנסות את ההורים? אתה כבר ישר רץ לשאלה הבאה. לא, הוא רוצן. הוא רוצן. זאת אומרת, מה זה רצונות? לבושים בתוירה זה מלכוס, ישוס, תאוות.
מידו ישרויס, לעבור על התואר, כן, זה כל הסיפור של, זה לבושים. התלמיד חכם הוא אורן, הוא הפשיט את כל הלבושים, כן, זה הספשטוס הגשמיוס. אבל הוא אומר רוצוין פושוט, הוא באמת רוצוין פושוט בלי שום לבוש. והצדיק נכלל שם ברוצוין פושוט, אין לו לבושים. ואז מיד קופצת השאלה של שמעון, לא הבנתי, רגע, אז מה, יש לי עניין להרוס לו את זה? כל העניין? שרצון שברצון, פשוט הרצון, ברצון. אבל פה אני אציג את זה גם כשאלה שאחד האברכים שאל בכל. בנאמר, להגיד לו את כל הרצונות. ככה מהכוונה ולא צדוק, לדבר. עכשיו אתה אמרת הדבר. אם מהרום הכוונה... זאת אומרת, כל פעם שאני אומר לו... אתה רואה סלקה ולא דברים, בעצם אתה אומר ולא דברים זה בעצם זקה. לפי הפשט הזה. לא, זה לא שזה זה, אבל זה באמת חלק מאותו תהליך ממש. יכול להיות בעצם, לפי מה שאמרת, זה אמרת בעצם, מה אתה בעצם מספר פה לדבר, בעצם מביא את הרצון, ואז כאילו להגיד, עשיתי ככה, בעצם זה הרצון שלי. לפי זה בעצם מסתדר, אתה בעצם הרצון, אבל כאילו אתה אומר, עשיתי ככה, אבל בעצם זה לא הרצון שלי. כן, בעצם יש בי, בתוכי יש רצון פנימי, נכון, זה באמת, הכל זה יושב, זה תמיד, התיאוריה של רבנו זה אין סוף, אתה יכול להתחיל מפה ולהגיע משם. הנה, נפגשנו עכשיו באיזה חלון, בתוך החדר בקומה השנייה. אתה מבין? אז רגע, אני אחזור לצדוקי. אז מה העניין להלביש את הצדיק? הפוך. הוא סוף סוף בטל אין סוף. למה להרוס לו את זה? אני אשאל את זה רגע, כמו שאחד האברכים בכולל שאל את זה. הוא אומר, הרי הצדיק הוא רוצוי ושויב. כל העניין של לעשות דברים לפני תלמיד חכם, זה כשהוא בוטל באין סוף. כשהוא נמצא בשוב, מה עושים? הוא בשוב עכשיו. הוא לא בוטל אין סוף. אז הוא לא יעשה לי את התיקון. צריך להיות בדלת של הצדיק. צריך להיות... לא, אז אומר, אבל יש לו זמנים של שוב. בזמנים של שוב הוא יכול לעשות לי, ואני יכול לעשות לי דברים. הוא צריך בדלת, בקבלת קהל, ביטול. שוב, רוצוי, שוב, לעשות לו, תשמע, עכשיו שוב. עכשיו זה, תכף השוב. אני לא יכול עכשיו לעשות לכם וידאו דבר. אז ודאי, פה אני אגיד משהו אפילו הפוך. אדרבה, העניין של לעשות וידאו דברים לפני תלמיד חכם זה כשהוא בשוב. אני עושה אותו שוב ב10 אצבעות, די כ10. למה? כי כשהוא ברוצוי, אין לי איתו שום מגע, כלום. הוא בוטל לגמרי, אני לא יכול, אין לי איתו נקודת השקה, והוא לא יכול להמשיך לי מזה שום דבר. כל הרעיון של ביטול אין סוף, זה שאחר כך אנחנו עושים שוב. כשהוא נמצא בשוב, ואני באיזשהו רוצוי, אז אנחנו יכולים להיפגש כביכול על כל פנים. והרעיון הזה נמצא פה בעניין של צדוקה, והאמת היא שהוא נמצא בכל התיאוריה כמו שאתם אמרתם. עצם זה שאני בא ואני מספר לו רצוינויס, אני כאילו מוריד אותו מהביטול האינסוף שלו. אני מתחיל להלביש אותו, אני לא מלביש אותו, אני זורק עליו הרמות של בגדים מלוכלכים, בגדים צועים, ולחסות אותו. והאמת שאותו דבר אני עושה כשאני מביא לצדוק. זה גם אותו זה, אחרי שנפטר הוא בעצם שמה? שמה שראינו, שמה רבנו בעצם רחמן, שהכניס אותו, עיקר שלך שלו. כן, נכון, ממש אותו רעיון, כן. אחרי שהוא נפטר, אבל אין לו בעצם שויב. אחרי שהוא נפטר, זה כולם רצים ואומרים, רב נוסנרי אומר, שכל העניין שיש שויב לצדיק אחרי שהוא נפטר, זה כשאנחנו מגיעים ומספרים לו מה עבר עלינו. זה בדיוק הסיפור. כשאתה מגיע ומחסה אותו בכסף, מכסה אותו בישות הכי גדולה שיש בעולם, מכניס אותו לתוך העולם הזה, לתוך רצוינוס, כדי שיהיה איזה כלי, כדי שנוכל, כן, רבנו חוזר פה בתוך התיאוריה המון, שבסוף חייבים גם וגם. אי אפשר שזה יהיה, כשהוא בביטול לאין סוף, ואין שוב, אז אין לי איך, רבנו מזכיר את זה מאוד חזק, שאחר כך נמשך מהביטול גר בי משחה. גר בי משחה זה משפט סותר, גר בי זה כלים, משחה זה אור, זה השמן משחס קוידש. אז רגע, מה הולך פה? גר באור? זה בדיוק, התיאוריה הזאת זה בדיוק להכיל את הדברים האלה. בלי כלים, אין לך אפשרות לקבל מהצדיק. כשאתה מתחיל להוריד אותו לכלי, אז יש לך אפשרות בכלל להתקרב אליו ולקבל ממנו. זה ממש חוזר פה, זה הצדוקה, וזה כל העניין של, ופה מה שדיברנו בליל שישי, שיש פה עניין יש פה מהלך כזה בתוך ההלבשה של רבנו, שהאיש הישראלי זה התלמיד חכם בעצמו. והאח לטינה באוסי זה הווידדבורים שאני בא לעשות אצלו, ואני מבלבל אותו. אני כאילו מוריד אותו, ועל ידי שהוא עושה וידדבורים, ופה יש
והדבורים עתיקים. שקוייך. וואו. היה שווה.